חדש, נו באמת. הקהל מתבקש לשבת, נא לשמור על השקט. לכבות סלולריים בבקשה. ערב טוב לכולם. ברוכים הבאים לטקס פתיחת הקניון החדש. אני מתכבדת להזמין על בימת הכבוד את חברי מועצת העיר. מחיאות כפיים. ממלאת מקום ראש מחלקת התעבורה, הגברת ציפי פסטה. ראש אגף החינוך, תרבות וספורט, הגברת נחמה טוש. היועצת המשפטית לעירייה, הגברת סוניה לוינסקי. סגן ראש העיר וראש המועצה הדתית, הרב הגאון, הצדיק רבנו משעי. ממלאת מקום ראש העיר וגזברית העירייה, קבלו את הגברת אביבה צוקר. גבירותיי ורבותיי, אני מתכבדת להזמין אל הבמה את האחד והיחיד, את ראש עירנו האהוב, אוסקר פפרנו. גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים לטקס חנוכת הקניון. אם לפני שנה הייתי אומר לכם שכאן יקום קניון, הייתם אומרים לי, אוסקר, אתה הוזה, קניון כאן באמצע המדבר, ואתם רואים, עובדה, הקניון עומד. כפיים, כפיים. אוסקר, איזה אוסקר, יאללה. ואני רוצה לנצל אירוע חגיגי זה כדי לומר לכם שזו רק ההתחלה. תרשו לי בנימה אישית. בעוד חודשיים הבחירות, ואחרי 4 קדנציות... אוסקר, 5. תודה. אחרי 5 קדנציות, התלבטתי קשות האם להתמודד שוב. אבל בכל יום אני מקבל פניות נרגשות מהציבור, מכם, להמשיך בעשייה. לא נותר לי אלא לקבל את דין הציבור ולהמשיך בתנופת העשייה. אוסקר! אוסקר! מספיק, די לפוליטיקה, נעבור לחגיגות. אני מתכבד להזמין את מורי ורבי, ידידי ורעי, הצדיק הקדוש הרב משעי, לברך על פתיחת הקניון. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את הקניון ואת פרנסיו, שיהיה לנו פרנסה, אמן ואמן. בשעה טובה. אמן. שקלין. מה? את הפרחים. הפרחים, אליי הביתה. בסדר, בסדר. לשמור על ראש נקי
מצוין. שפתיים משק. ואיך שאתה הוכחת לכל הצפקנים. הם יפחדו להוציא את הפרצוף מהבית. אני חושבת שאפשר לדחות את הבחירות, כולם כבר בכיס שלך. אוסקר! מה? אוסקר! מה? קיבלת פקס, אוסקר! מה? אוסקר! נו. פקס! נו. אוסקר! נו. פקס! תביא לי אותו כבר! חדשות רעות מאוד. שולחים אלינו פקיד בכיר ממשרד מבקר המדינה. מה זה? מבקר המדינה! בעילום שם, אינקוגניטו. אינקוגניטון! מרגל בתחפושת. אולי זו טעות. לא ידוע. מילום שם אומרים לך. 10 קבים של רישות ירדו לעולם. 9 לקח מבקר המדינה. ואחת לקחה היועצת המשפטית לממשלה. יותר מדי סמכויות יש למבקר הזה, זה בדיוק הבעיה. מה עשינו לו? למה הוא נטפל עלינו? הבחירות. זאת הסיבה. במפלגה החליטו שאני אפסיד את הבחירות. מה? שאני זקן מדי. שאני נרדם בישיבות. שעברתי ניתוח לב עם 6 מעקפים. בלוף, רק 3. אז הם שולחים עכשיו את מבקר המדינה הזה שיקבור אותי בשבילם. אבל אני עוד לא אמרתי את המילה האחרונה. סוניה, מבחינה משפטית, יש משהו שיכול להפיל אותנו? באופן עקרוני, החוק לצידנו. יפה. אבל אם כי בדיקה פרטיקולרית של העניין יכולה לעורר כמה בעיות. כן או לא? באופן עקרוני... עוד פעם באופן עקרוני. תגידי לי, הפטור הזה מארנונה שסידרנו לעובדי העירייה, יעבור או לא יעבור? זה עניין של מזל. מה מזל? את קוראת בקלפים או יועצת משפטית? יועצת משפטית. צוקר, מה? מה קורה אצלך בגזברות? מבחינת המאזן, אנחנו מאוזנים. יפה. יש רק בעיה אחת קטנה. מה? צ'קים. מה? צ'קים. מה? הצ'קים! מה איתן? חוזרים. קחי מהר איזה הלוואה מהבנק. אם היה אפשר לא הייתי לוקחת. תמכרי איזשהו נכס. תשבתי בבית ספר תחכמוני. מה? משועבד. מה? תגידי לי, איך רשמת את הנסיעה של עובדי העירייה לחו"ל? זה דווקא תקין. זה מצוין. רשום על סעיף חילופי משלחות נוער. אתם ובני הזוג שלכם, זה נוער זה? נכון. נוער צריך מלווים, לא? נכון. אבל הנוער לא נסע בכלל. נכון. להוציא את הנוער באמצע שנה? נכון. שאלוהים ישמור. אלוהים, רבי, מה קורה במחלקה שלך? אצלנו הסתבכתם הכל לפי דין. כן. יבוא המבקר, ירצה לראות מה עשיתם עם 1.5 מיליון שקל שהעברתם לישיבות ולעמותות. מה נגיד לו? מסילות בערבה, תומר במדבר, אפיקים בנגב, יצוצון בציצייה. יש שושון ביציאה. יש קבלות. יש אישורים על כל שקל. יש אישורים, אבל ישיבות אין. תשמע, תיקח אגב בית ספר תחכמוני, שים שלט על כל כיתה עם שם של ישיבה. אני מוחה! לא ייתכן שבית ספר תחכמוני יהיה הפתרון לכל בעיה בעיר! שבי, תרשום שאני מוחה. נגיע גם אלייך. עוד היום. עוד היום. אני אקשר לאחי בירושלים שישלח לנו 10 אוטובוסים עם אברכים שימלאו לנו את כל הישיבות בעיר. ואיפה נשים אותם? בית ספר תחכמוני. לא ייתכן שבית ספר תחכמוני יהיה הפתרון לכל בעיה בעיר! היא צודקת. אבל יש לי רעיון. אולי במשרד הקליטה של האתיופים? ומה נעשה עם האתיופים? נשים אותם בשיכונים של הרוסים. ואז מה נעשה עם הרוסים? שיצטופפו אינטגרציה? אינטגרציה! מצוין! ז'קלין, שלט, אינטגרציה בשיכונים. אינסטלציה בשירותים.
אינטגרציה בשיכונים. האינטגרציה בשירותים. בשיכונים. מי נשאר? טוש! תגידי לי, נחמה, איך נסביר למבקר שדווקא אצלנו אחוז הנכשלים בבחינות הבגרות הוא הגבוה ביותר בכל הארץ? זה בגלל החום בכיתות, הילדים לא יכולים להתרכז. כן? מה עשית עם התקציב שנתנו לך למיזוג? לכדורסל, הבאנו 2 כושים מאמריקה. אבל יש כושים בדימונה. אבל הם רק שרים, הם לא קופצים. תשמעי, קחי וינטלטורים, תשימי בכל הכיתות, תפטרי מיד את כל המורים הלא מוסמכים, גם את המדריך הזה לשלח, נראה כמו יהודה לוי. דווקא הוא מוסמך. כן, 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 מוסמך לתת לך שיעורים פרטיים. שמענו עליכם. אני נשבעת לך שלא היה שום דבר לא מוסרי בעינינו. כן, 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 שמענו. מי נשאר? ומה איתי? ציפי פוסטה. מפוטרת! למה? בגלל כל היתושים והזבובים, זה למה. אבל אוסקר, אני רק ממלאת מקום זמנית. ביקשת שאני הכנסתי ביצי דגים שיאכלו את היתושים. אמרתי לך לרסס וזהו? ריססתי. נו, מתו הדגים. והיתושים? אוסקר, אל תזוז! תראו מה זה, אכלו אותי לגמרי! אצלי נחנקו הילדים מהריסוס. אני בכלל ישנה עירומה! תדמיינו איפה אני נעקצת! נראה לי שהמבקר הגיע רק בגלל היתושים. קוראת בקלפים, אה? ישיבות אין. צ'קים חוזרים. יהודה לוי. מפוטרת. אבל נניח שפתרנו את כל הבעיות. איך נסביר למבקר את היתושים? יבוא. איך שאני באה לאכסניה של כנפו? איך שאנחנו באה על אכסניה של כנפו? תתני לי לדבר. למה שאני לא אספר? את לא יודעת לדבר. אבל את כל הזמן מתבלבלת. הקיצר, איך שאנחנו גומרות לחלק דוחות חניה בטקס של פתיחת הקניון, הלכנו לכנפו למה הייתה ממש רבע. כן, הייתי רבע, מה אכלתי? 2 ג'חסום, 2 לאווח וחוטי אחד אכלתי. מה אכלתי? אתי! הקיצור, בדיוק נכנס איזה בחור צעיר, לבוש אוריגינל, ג'יגזמבון ביד, עניבה, ומיד רואים שהוא לא מפה והראש שלו מלא מחשבות כאלה. אינטליגנט. אני אומרת לאתי, משהו פה מסריח. אני אמרתי לך, אתי, משהו פה מסריח. אני אמרתי לך משהו פה מסריח. אני אמרתי לך. הקיצר, קוראות לכנפו הצידה, תפסיקי אותה עכשיו. אני לא מפסיקה אותך. קוראות לכנפו הצידה ושואלת אותה, כנפו, מה בחור כזה עושה פה אצלנו בעירייה? בעיר. אז אני לא הייתי איתך. אז כנפו אומרת לנו... היא אומרת לנו, בחור צעיר, כבר שבוע מתאכסן אצלי באכסניה, לא מדבר, לא יוצא, רק כל הזמן לוקח על החשבון, ויש איתו עוד אחת, היא העוזרת שלו. אז אני שואלת את אתי, תגידי, מה בחור כזה עושה אצלנו? עוד שנייה שברנו את הראש ואמרנו, זה הוא! מי? מבקר המדינה. מאיפה אתן יודעות? יודעות. מאיפה יודעות? נו, שרה, מהחדר של הפקס, הלכה היום הביתה מוקדם, למה באו להתקיל למטבח והשאירה את הפקס בזמן עבודה? פתוח. מה את מדברת? היא עשתה מטבח שנה שעברה. בבלתי. היא עשתה שנה שעברה מטבח. התקשרו אליה מהבית ספר למה הילד שלה היה חולה. מה עם הילד? אז נכנס כורש עם מחלק התה, מי זה ראה כורש? את הפקס, התקשר מתי? לאשתו שעובדת עם גיסי בגן, ואז הוא אומר לו, תגידי, מה עושה הילד? מה קרה לילד? מה הוא בלע? מה עם הילד? הילד בסדר, אבל יש לכם ביקורת של המדינה המבקר בעירייה. אז אתם אומרות שהוא כאן! מי? המבקר! מה איתו?
אמרתם שראיתם אותו באכסניה של כנפו. ההוא ולא האחר. ואיך עלינו עליו? כל הזמן הוא אומר כנפו תרשום, כנפו תרשום, בטח. כנפו תרשום, כנפו תרשום. יש לו חשבון הוצאות פתוח זה, כן. קלטנו אותו, קלט אותנו, הביאה לנו כזה מבט רנטגן, כזה. הגולש נתקע לנו בגב. הדג נתקע לנו. הגולש. די! כמה זמן אתם אומרות שהוא כאן? שבוע מקסימום. מינימום. מקסימום. די, לך, אלוהים ישמור אותי מחיות רעות. משהו הספיק לראות כאן בשבוע הזה. כן, אנחנו אבודים. באמת. צריך לקרוא תהילים. אולי נקרא לו, נעשה לו קבלת פנים מכובדת. מצוין. אין צורך. כבר היו מצבים קשים שהייתי בחיי, ויצאתי מהם בשלום. אני אלך לקבל אותו בעצמי, אתם לכו למשרדים, תכינו את הדוחות שלכם לביקורת. יאללה. יושבת לה המבקרת הזאת בירושלים, באוויר הרים צלול כיין, וחושבת שאפשר לנהל עיר בנגב לפי הספר. היא לא מבינה שהנגב זה קטסטרופה. באר שבע פשטת רגל. דימונה רדיואקטיבית. ערד חולה אסמה. ירוחם שהשם ירחם. מה שמפריע להם זה ההצלחה שלי, כמו אצבע בעין שלהם. אבל אני עוד לא אמרתי את המילה האחרונה. לא מבינים שכדי לנהל עיר בנגב צריך חוצפה, צריך עוצמה, צריך לחלום. ראש העיר, עיר בלי ראש, ואני מתחיל לחשוש איך לצאת מהתסבוכת של ניהול העיר המסובכת. ראש העיר, עיר בלי ראש, הנה הוא מתחיל לחשוש איך לצאת מהתסבוכת של העיר המסובכת. יועצת משפטית, אחראית ואמיתית, דבר לא יודעת להבטיח, רק במילה אחת אולי. אוי אוי אלוהי, והרב הגאון רבנו משעי, עם חזון הממון בעיקר שיממון, ישיבה אחת לא בנה בינתיים, בית לא מנקר עיניים. ראש העיר, ראש העיר, עיר בלי ראש, הנה הוא ממשיך לחשוש איך לצאת מהתסבוכת של ניהול העיר המסובכת. חינוך אצלנו זה בראש, לתומי חשבתי אין לי מה לחשוש, אך כשכל הנתונים מונחים כאן לפניי, החינוך על הפנים, די נמאס לי, די! עיר מנוהלת למופת, במזומן עובדת ללא חטא. אם נרצה למסור קצת צ'קים, הם חוזרים ואין קרדיטים. ראש העיר, בלי ראש, הנה הוא ממשיך לחשוש איך לצאת מהתסבוכת של ניהול העיר המסובכת. איזו עיר ממש נהדרת, אני רק ממלאת מקום זמנית, יתושים פה לתפארת. יתושים בעיית תברואתית, מעניין מה יקרה כאן עוד רגע עם מבקר שהוא פגע. הנה הוא ממשיך לחשוש איך לצאת מהתסבוכת. אותי מעניין מה עושה כנפו באכסניה עם האישיות המכובדה. אל חשש ראש העיר, אצלי הטיפול הכי זהיר, לאישיות כה מכובדת לא אטרוק את הדלת. ראש העיר, עיר בלי ראש, נכנס לו היתוש לראש כדי להיפטר מזו הצעה. ראש העיר יצא
פוסטה! פוסטה, איפה את? פוסטה! פוסטה, לאן הלכת? אמרת לי שאני מפוטרת. באמת, שאני אפטר בת משפחה. יש לי תפקיד חדש בשבילך. מהיום את מנהלת ביטחון פנים של העירייה. אני? מה זה אומר? זה אומר שאת תעקבי אחרי כל העובדים, שאת תפתחי את כל המכתבים, שאת תקראי את כל הפקסים, שאת תשבי במרכזייה ותצוטטי לכל השיחות. ברור לך שהשיחה הזו לא לציטוט. אולי מישהו אחר יעשה את זה במקומי. אני צריך להזכיר לך שאם לא היית בת משפחה, עד היום עוד היית מנקה שירותים? בסדר. אוסקר, אני אעשה את זה, בסדר, בסדר. יאללה, לעבודה, לעבודה. שלך. איפה אבא? הוא אמר שיאסוף אותנו פה אחרי הטקס. איזה טקס? המקהלה שלי שרה כל כך יפה. כן, כשהם היו בצליל הם היו מצוינים. את יודעת, הזמרות הגדולות הגיעו לשיא היכולת הקולית שלהן בדיוק בגיל שלי. כן, אבל הם התאמנו בשביל זה 30 שנה. עצבן אותי אבא שלך, הוא הבטיח לי שהפרויקט הבא אחרי הקניון יהיה בית האופרה, ולא הזכיר את זה בנאום שלו, אפילו במילה. ראית, אמא, איך אנשים התנפלו על האוכל? כאילו לא ראו בורקס בחיים שלהם. גועל נפש. כן, אני ראיתי אישה אחת שאפילו לקחה מגש שלם. איפה אבא? איך אני רעבה? נופית, לא אכלת היום כלום. בבוקר אכלתי תפוח. חקת אותו. אז מה? משהו תמיד נשאר. נופית, אני מתחננת, לא נשאר ממך כלום. מתי תביני אחת ולתמיד שאין לי שום כוונה להיראות כמוך? לי אין שום בעיה עם איך שאני נראית. גברים אוהבים שיש להם מה לתפוס. אז אני לא אתחתן. ככה מדברות המיואשות, אל תדברי ככה. אמי! עם מי את רוצה שנתחתן? כל מי שהיה פה שווה אי פעם כבר עזב. רק אני עוד תקועה כאן. את יודעת איך אבא שלך נלחם שישארו פה צעירים אחרי צבא? פה אני לא יכולה להתפתח. תראי את קארין. נו, קארי, חברה שלי שעברה לתל אביב. איך היא הצליחה? קארין? קארין זאת רחל? כן. היא עובדת בניקיון! כן, אבל אצל מי? אצל בעלת הבוטיק במגדלים של הדיזינגוף סנטר. את יודעת איזה קשרים היא תפסה שם? צלם אחד אפילו השאיר לה את הכרטיס שלו. אמר לה, קארין, תקושרי אליי. טוב, נו, לא לכל אחד יש כזה מזל. אני רעבה. כל מה שאני מציעה לך את לא רוצה. תכיני לי פיצה זיתים. באמת? בואי, לא נחכה לאבא שלך. אבל בלי גבינה. אוקיי. ובלי בצק. אז את רוצה זיתים? אל תדאגי, שרשו. לא הבאת. 20 שנה וחוץ מצרות לא הבאת לי כלום. אל תדאגי, דקחי. מה
זה? הבאת לי סומסום לאכול? הייתה איזו חגיגה של המועצה, חילקו בורקסים, הייתה התנפלות וזה מה שנשאר. לשתות? ירצחו אותי במדבר ואף אחד לא ידע. אני רואה את עצמי שוכבת בשמש, כדור בראש, הציפורים אוכלות את הבשר שלי. אל תדאגי שרשור, פה אף אחד לא ימצא אותנו. אז נמות מרעב, מה ההבדל? אל תדאגי שרשור, יהיה בסדר. עוד פעם אחת אתה אומר לי אל תדאגי שרשור, אני שוברת לך את הראש. את כל המשפחה שלי החתמת ערבים, לא הספיק לך. הלכת לקחת $150,000 הלוואה. התחננתי אליך, זאת לא הלוואה בזול, זאת הלוויה בחול. מה אמרת לי? אל תדאגי שרשור, הבורסה חמה אש. לא גמרת לדבר? התקררה הבורסה. קפאה לגמרי. אנטארקטיקה. מה אמרת לי? אל תדאגי שרשור, נמכור את ה-BMW. לא גמרת לדבר, פוצצו לנו את ה-BMW. מכל האוטו, זה מה שנשאר. אמרתי לך, בוא נצא כשאנחנו למעלה. אבל אתה? לא, לא, לא. רוצה עוד ועוד ועוד. הברוקר הגדול. ילד הפלא של הבורסה. תראה מה נהיה ממך. איך צדקה אמא שלי עליה שלום. איך שראתה אותך אמרה לי, אל תלכי איתו. עוד פעם אמא שלך? עוד פעם אמא שלך? אולי תפסיקי לילל ובמקום זה תלכי לבקש מבעל הבית אוכל? תשכח מזה, אני לא משפילה את עצמי יותר בשבילך. אז תשלחי אותו אליי, אני אדבר איתו. כן, מה תגיד לו? מה אכפת לך? את רק תשבי ותלמדי. בית ספר אני אעשה לו. כזה קטן אני אעשה ממנו. מה זה קטן? פסיק, חולם חסר. ראש של סיכה, שלום בעל הבית! מה שלומך? בדיוק דיברנו עליך, איך אתה מרגיש? עצבני! מאוד! מאוד עצבני! למה? למה? לא חבל על הלב שלך? תראה איזה יום יפה בחוץ. לא יפה ולא בטיח. חם וזהו! צוגית! מתי אני רואה ממך כסף? כסף, כל הזמן כסף. אי אפשר לדבר על משהו אחר חוץ מכסף. לא. אל תהיה קטנוני, אני אמרתי לך, ישלמו לך. מוטוי! מי? כמה? למה? מתי? איך? ישלמו, מה אתה דואג? אתה לא עונה לשאלה שלי. תקשיב, אני נתתי לך מספר טלפון שתתקשר, לא? לא. אז למה לא התקשרת? אני רואה את העניין כסגור. אפשר לקבל אוכל? אפשר לקבל כסף? תראה, אתה ממש לא מותיר לי ברירה. אתה מאלץ אותי לשחרר אינפורמציה מסווגת. בואי תראה לפה. תגיד, איפה היית בצבא? בשקר. בשקר! אמרתי לך שרשור שהוא מוכר לי. משם אתה מקום, איך שאתה השתנית? איך שאתה השתנית? אני לא השתניתי. לא השתנה. טוב. בואי רגע. שם עדיין. נהיה גם שם. על הסכם השלום, שמעת? כן, אז מה? ועל הסעיף החשאי בהסכם, שמעת? לא. כי הוא חשאי. אנחנו הסעיף החשאי. ברור לך שאחרי חתימת ההסכם יש דברים שלא יהיו כמו שהיו. אנחנו כאן כדי לדאוג שהדברים שלא היו כמו שיהיו, יהיו. עכשיו אפשר לקבל אוכל? אפשר לקבל רעל! תקשיב, אל תסתבך איתי. אל תסתבך איתי. תשמע, יא עפיפון! מההתחלה לא אהבתי את הפרצוף שלך ושל החברה שלך. מה אתם עושים? חוץ מלהסריח לי את החדר, תניח שאתה צודק, תניח! עכשיו אתה הסתבכת. 1, הוצאת דיבה. 2, הפרעה במילוי תפקיד. 3, העלבת עובד ציבור. 4, אין אוכל! עכשיו אתה הסתבכת. תביא אוכל, לא תביא אוכל. זה בכלל לא משנה. התיק הזה עובר הלאה. סוללה של עורכי דין יטפלו בך. שרשור, תשיגי לי אותו. עורך הדין של שרשור! שרשור, מה את עושה? אנחנו רעבים, אתה לא מבין, רעבים. כבר שבוע לא אכלנו, שבוע. מה זה פה סומליה? מה כבר ביקשנו? קצת אוכל. טוב, אני אביא לכם, תעזבי לי את הרגל. תעזבי לי את הרגל. עזוב! שרשור, תראי איזה יופי! תראי איזה יופי בשקט, באלגנטיות, ככה מקבלים אוכל. בואי, קומי. בואי, שרשור, תכף נקבל סטייק פילה, צ'יפס, יין, פרח בוואזה, מפה יפה על השולחן. יהיה לנו פה ארוחת מלכים.
עוד רגע. תראי, ראית איך עשינו את זה יפה? כל הכבוד שרשור. זה פעם אחרונה שאני נותן לכם. מה זה? אוכל. לבני אדם? אורז ושועית, ותגידו תודה לטבחית שלא היה לה לב לזרוק את זה. תודה. לא, רגע אחד. אני לא מוכן. אני ראיתי מקודם שני אנשים יושבים, טובלים לחם בגולש. אני רוצה אותו דבר כמוהם. תשכח מזה. מה ההבדל ביני ובינם? הם משלמים חבוב, משלמים. עכשיו אתה הוצאת לי את התאבון. קח את הגועל נפש הזה. לא הוצאת. יש בעיה. הבאת, סחבת, אולי מישהו רעב? תקשיבו טוב שניכם. אם עד הערב אני לא מקבל כסף, אני מזמין לכם משטרה. ראש העיר הוא החבר הכי טוב שלי. לא מעניין אותי אתם, הוא הסעיף החשאי שלכם. כסף, לא דיבורים, שמעתם? ותשטפו טוב את הסיר אחרי שאתם גומרים לאכול. כסף! בוא תאכל. לכי תביא משהו לשתות לפני שהדבר הזה יתקשה לנו בבטן. יש בחוץ שוטרות, הן שואלות עלינו שאלות. בעל הבית כבר הזמין לנו משטרה? מהר. נתחבא. סליחה? כן. אדוני ישן? אני ישן? ראש העיר בסיור שגרתי שמקיים בעיר כל בוקר. אתה ראש העיר? אני ראש העיר. אוסקר פפרנו, וזאת ז'קלין. נעים מאוד, ז'קלין. אפשר אולי להציע לך סיור? בחוץ ממתינה מכונית. ניידת? אני לא הולך לשום מקום. על התנאים שקיבלנו פה ועדת חקירה צריך להקים. כבר ועדת חקירה? אדוני, יש הסברים. היתושים מצצו לנו את הדם. הוא עלה ליתושים. יש משהו שהעירייה יכולה לעשות בעבורך? העירייה? מה קשורה העירייה? העירייה יכולה לשלם. העירייה תשלם את החשבון? מרגע זה אתה אורח רשמי של העירייה וגם תקבל של 300 שקל היום. ז'קלין. בוא אנחנו פה שניים. 600 שקל. ז'קלין. 600 שקל. אפשר לשאול מה אדוני עושה באזור הנידח הזה של ארצנו? מבקר. בשירות המדינה? עבודה קשה? בונקר, אי אפשר להוציא ממנו בונקר. וכאלה תנאים אתה מקבל? בושה! במקרה, יש אצלי בבית חדר גדול, מרווח, שקט, יפה. אני מזמין אותך לבוא להתארח בביתי. לא, אנחנו לא... כאן בנגב, אירוח זה מסורת. מי אנחנו שנשמור מסורת? יפה מאוד. איפה אדוני רוצה להתחיל את הסיור שלו? אולי באיזו מסעדה טובה? מסעדה? בבקשה. אחריך, כן. בבקשה. איפה אתה חושב שאתה הולך? מה אתה עושה, אידיוט? הנקניק הזה לא זז מפה עד שהוא לא משלם לי את הכסף. אני אקח את החשבון. סליחה, זה איזושהי הבנה קטנה. תלכו, אני כבר מגיע אחריך. בבקשה. אוסקר, איזה מזל שבאת. ממש מזל שבאתי בזמן. מזל שבאנו בזמן, מזל! אבל אוסקר, אני לא ידעתי מי זה, אני חשבתי שהוא סתם אפס. בגללך יכלנו לחטוף
אפס? אתה החלטת שהוא אפס? ככה נראה לי. אתה אפס שכמוך? אני סוגר לך את האכסניה, אני לוקח לך את הרישיון! ז'קלין! כן. תוציא שלט. סגור לרגל הטמטום! אפס! סגור לרגל הטמטום! אבל מה אני עשיתי? אפס! אפס! אבל מה אני עשיתי? מה אני עשיתי? אמא, אני צריכה את הטלפון. לאן כולם נעלמו? אמא, אני צריכה את הטלפון. נופית, אני מדברת. כמה את מדברת? אני צריכה את הטלפון. נחמה, נופית צריכה את הטלפון, אני כבר מתקשרת אלייך. תעשי את זה מהר. למי כדאי לי להתקשר? לפסיכולוגית. אני צריכה לשנות משהו בחיים שלי. אולי אני אצבע לבלונד, אולי אני אסתפר קצוץ. אבל יש לך שיער יפה. אני חייבת לממש את עצמי. נופית, אחרי התיכון רצית לממש את עצמך? לא מימשת. אחרי הצבא רצית לממש את עצמך? לא מימשת. המימוש, אם לא מממשים אותו, הוא לא מתממש. את יודעת מה החלום שלי? כן, גם אני חלמתי על זה. אני רק צריכה להוריד 2 קילו. אבל אז באבא שלך 2.5 קילו. הוא היה אז פקיד במחלקת התברואה וכבר אז הוא אמר לי 3 קילו גג. לונה, אני אהיה ראש העיר. ככה אני מאמינה. ואני האמנתי לו. אני יודעת, אני אשנה את השם שלי. זה הפתרון. מה רע בשם נופית? נופית? טוב שלא קראתם לי סממית. מהיום אני רוצה שתקראו לי שונטל. אני שומעת נחמה. אני צריכה ניתוח להגדלת חזה. להגדלת שכל, לא הג'ונטיל סממית, לא משנה. מה קרה? מה קרה? את לא תאמיני מה קרה! אני לא מאמינה. מה כבר יכול לקרות כאן? לקחו את המקהלה שלי לשיר במתנ"ס בלעדיי ולא אמרו לי אף מילה. אמא, למי אני דומה ככה בצדודית? לאבא שלך, את ואבא שלך, איפה 3 שעות נעלם? נו מישהו בא, נו, המפקחת הזאת, נו, דוידוב. איזה דוידוב בראש שלך? זאת מורדוב. זאת דוידוב וזאת מורדוב. מה? תגידו, אולי אתן יודעות מי לקח לי את המקהלה? המקהלה שרה לכבודו. בטח כמוני במתנ"ס. והוא היה בזה, והוא היה אוכל מכה באכסניה, מכה. והיתושים אכלו אותו ופתאום הם היו 2. ואוסקר נתן לו 600 שקל ואמר לו, למה ועדת חקירה? בגלל זה הם לקחו לך את המקהלה. שתמותו ביום שבע המשיח, לא הבנתי כלום. אתי, תספרי לה על הפתקה. הפתקה אצלך. הפתקה אצלך, אתי. אצלי הפתקה. תשאירי אותה בכיס, אין בעיה. רגע. שנייה, אני אגייץ אותה. אני מבינה שקרה. בבקשה. לונה ציפור השיר שלי, הפקיד החשוב והעוזרת שלו יבואו אלינו הביתה.
לא מאמינה! אני לא מאמינה! את ואבא שלך! את ואבא שלך! מה אני אשמה? מדאם לונה, את צריכה לראות איך המפקח נראה. איך הוא נראה? התחלנו! איך הוא נראה? יפה. יפה. 30 פלוס. מינוס. מדבר יפה כמו מהטלוויזיה. יש לו טבעת על היד? לא שמנו לב. אתן גמרתן? מים. תשתו מהברז בגינה. תלבשי את השמלה הוורודה. אקסקיוז מי? את אומרת את זה כי את רוצה ללבוש את השמלה הכחולה שלך. מה פתאום? טוב, נכון, השמלה הכחולה מוציאה לי מסער את עיני הטורקיז. אוקיי, ואם אני לא טועה, השמלה הכחולה שלך קצת קצרה. אז מה? יש לי רגליים יפות. יפות, אבל הרבה. ולך מה? רגלי ג'ירפה. נעלבת? מה את עושה בשיער? טבעי. גם אני. מבטיה היא נועצת על בבואתי המהממת כשהיא ממרום גילה יכולה רק לדמיין שיביט לכיוונה איך היא אור בעצמות קוראת תיגר עליי הבוגרת שהמציאה את משחק החיזור הוא יביט רק בי מה זה לא ברור? בשנייה הן רבות מי תצא מנצחת מי משתיהן תהיה יותר מוצלחת אולי ילבש את סמלת הטורקיז וכך יחליט ביופי להפריז אדרוש ממנו את תשומת הלב בשמלתי הוורודה את יפייף הנעים את זמנו בקולי האדיר אגנוב את דעתו לרגע שבריר מוטב שתחשוב היא לדקה אמא או גאד את אישה נשואה מקנות אחת בשנייה הן רבות מי תצא מנצחת מי משתיהן תהיה יותר מוצלחת מה איתי? אין לי מה לומר בקרב הזה ביניהן שלא נגמר די, מספיק יש מבקר בעיר יש מבקר בעיר יש מבקר בעיר יש מבקר בעיר יש מבקר בעיר
נו, איך מצאו חן בעיניך? הסטייקים, היין? היה מצוין, בדיוק כמו שאני אוהב. רק אני חושב ששתיתי קצת יותר מדי. אדוני, איך התרשמת מבית ספר תחכמוני? התרשמתי מצוין, כן. והמתנ"ס, אדוני? עם הזקנים ששיחקו בבוט? איך הוא קרמיקה לגיל הזהב? נהדר. בערים אחרות לא הראו לי שום דבר. כי שם אין מה להראות. אני מקווה שאתה תדווח על כל מה שראית? בטח שאני אדווח. על הכל אני אדווח. על תחכמוני, על הישיבות, על הזקנים בבוט, על הסטייקים, על היין. מה, אתם לא רוצים שאני אדווח? טוב, אז לא חשוב. תגידו, איך חיי הלילה שלכם פה? לא מזמן התחברנו לכבלים. לא. אני התכוונתי יותר מועדונים, פאבים, דברים כאלה, את יודעת. בונה, איך שאתם יודעים לפנק אורחים? מי זה שתי השאפות האלה? אשתי והבת שלי. סליחה. לא התכוונתי. נעים מאוד, נמרוד שחר. תודה רבה, אנחנו מאוד שמחים לארחך בביתנו. להפך, אני הוא השמח להתארח. אתה נראה מאוד עייף, כמה זמן אתה מחוץ לבית? לבית. כל הזמן אתה צריך להתווכח. אני כבר לא זוכר מה זה בית. תגיד, בטח מאוד משעמם לך לעומת החיים שאתה רגיל בכרך. לא בהכרח. משעמם כאן, אין כאן אקשן. בטח מאוד קשה לך, רחוק ממשפחתך, מחבריך, מאשתך. לא, אני רווק, גברתי. באמת? כן. נופית, בואי תצטרפי לשיחה. אתה הכרת את הבת שלי, נופית? לא נופית. שונטל. השונטה. נופית, קראנו לה נופית על שם הנוף. ואם יורשה לי להגיד, הנוף לא נפל רחוק מהעץ. אתה גר בתל אביב? איך ניחשת? בטח יש לך נוף לים. נכון, ואם תרצי אני אשמח להראות לך את הנוף, נופית, ולך... לונה. את הלונה פארק! אתה בטח מכיר מלא מפורסמים. אמא, לא אומרים מפורסמים, אומרים היום סלבריטים. תגיד, אתה מכיר סלבריטיזם? מכיר, בטח מכיר. את כולם אני מכיר. שחקנים, זמרים, רקדנים, את כולם. תגיד, אתה אולי מתעניין באופרה? מה לך ולאופרה? האופרה זאת החולשה שלי, מה הקשר שלך? אני בעצמי זמרת, סולנית ומנצחת על מקהלת זרזירי הדרום. באמת? כן. וואי, למה שלא תשאירי לנו משהו? לא נעים לי. לא. אני מתעקש. אוקיי. חורשת הקליפטוס, הגשר הסירה, והרוח המלוח על המה. גברתי, הקול שלך פשוט מרטיט. תודה רבה, תודה רבה. תקשיבי. במקרה, בימים אלה ממש, בונים את מרכז גולדה לאופרה. מילה אחת שלי לגולדה, ועד בפנים. אבל גולדה מתה, השם ייקום דמה.
נכון, את צודקת, גולדה מתה. אבל יש גולדה שהיא גולדה. ויש גולדה ממרכז גולדה, זאת גולדה אחרת לגמרי. אני אדבר איתה, הכל יהיה בסדר. גולדה, בוא הנה. תגיד לי, מה קורה לך פרפר? אתה מאבד את הברקסים. אל תדאגי, מה את מודאגת? מה את אומרת על הילדה? לא, אתה התפרקת לגמרי. הנה, עכשיו הוא מסתכל עליי. מה פתאום הוא מסתכל עליי? זה נראה לך בגלל שאת לידי. תגידי, ומה את אומרת על האמא? נשבעת לך, בכסף הראשון שנופל לי ליד אני מאשפזת אותך. אם היה עלייך קצת יותר בשר, אולי היה על מה להסתכל. ואם היה עלייך קצת פחות בשר, אולי לא היית חוסמת לו את שדה הראייה. תגיד, אתה יוצא הרבה למסיבות ואירועים? מה זאת אומרת? 24 שעות לא מספיקות לי. במסיבה האחרונה על הגג שלי, מי לא היה שם? שגרירים, פוליטיקאים, אנשי עסקים, אויסטרים, לובסטרים, שמפן. תשבו רבותיי, למה אתם עומדים? איזה מצחיקים אתם. תסלח לי, לאיזה משרד אתה שייך היום? אני שייך לכל המשרדים. אני יועץ רב-תחומי, בין-משרדי, במשרד למשימות מיוחדות שליד משרד ראש הממשלה. זוכרים את נפילת מניות הבנקים? איך אפשר לשכוח? את האור קלפו לנו. אני ישבתי בוועדה שחקרה את זה. האמת, רצו לקרוא לוועדה על שמי. אבל אני אמרתי להם, חבר'ה, תנו לעבוד בשקט. באתי ככה, כמו שאני בעילום שם, אינקוגניטו. ומה שאני מצאתי שם, עברתי בנק, מניה. ומה שאני מצאתי שם, את כל המושחתים חשפתי. ראשים עפו. עמדתי שם כנציגו של האזרח הקטן ושאלתי, אני מאשים. למחרת, בית הנשיא, טקס העובד המצטיין. ואני אמרתי לו, אדוני הנשיא, אם רק תיתן לי את כל המדינה הזאת אני אנקה לך. מכל הפרזיטים, מכל העלוקות, מכל המושחתים. לכולם, נשים מאוד, אם רק תיתן לי. מה יהיה? תגיד לי מה יהיה כאן איתי ואיתך. הבטחת אגדות כשאני לצדך, ולא קיבלתי כלום מאותה הבטחה. סיפרת על עולם בלי שום צל של ענן, סיפרת על נסיך וסוסו הלבן. אמרת אהבה היא טובה, אמרת לי תביטי ישר בתקווה. ואין לי שום מושג מה היה, אך בליבי אני עוד רוצה מקווה שלא הכל עבד, שנחיה כאן לעד באושר וביושר. מה יהיה, תגידו מה יהיה פה איתנו עכשיו. הביטו איזה בור, הביקור לא מוצלח. מתי זה יעבור, זה נמשך. יודעים על כל סיפור, כל שגיאה, מודים על כל טעות ידועה אסורה. אסור להתייאש ואסור לעזוב, צריך להסתדר וצריך גם לחשוב. ואין לנו מושג מה יהיה, אנחנו רק רוצים לסיים כבר עם זה, שלא הכל אבוד, שנחיה כאן לעד באושר וביושר. מה יהיה? תגיד לי מה יהיה פה איתנו עכשיו. ניסיתי לחפש את כל מה שהובטח, אך לא קרה לי נס, זה סיפור לא מוצלח. ניסיתי לבקש קצת יותר, אמרת זה מה יש, תלמדי לוותר. חשבתי על ביתי, על אבי, על אמי, חשבתי שאמשיך לחפש בעצמי, ואין לי שום מושג מה יהיה, אך בליבי אני עוד רוצה מקווה שלא הכל עבד, שנחיה כאן
באושר ובאושר. אוי, מה יהיה, מה יהיה? תגידו מה יהיה, לא איתנו עכשיו. הביטו איזה אור, הביקור לא מוצלח. מתי זה יעבור, זה נמשך, זה נמשך. יודעים על כל סיפור, כל שנייה, כל שנייה. מודים על כל טעות, ידועה אסורה. אסור להתייאש ואסור לעזוב. צריך להסתדר וצריך גם לחשוב. ואין לנו מושג מה יהיה, מה יהיה. אנחנו רק רוצים לסיים כבר עם זה. שלא הכל אבוד, שנחיה כאן לעד. באושר וביושר. איזה אישיות? אתם מאמינים לו? אני מאמינה לכל מילה. הוא פתוח, מגזים פה ושם. אין אחד שלא מגזים מדי פעם. אבל גם אם חצי נכון, אנחנו בצרות. סוניה ואני דיברנו אתמול בלילה. סוכר? אביבה, תספרי להם. סוכר צוקר? סוכרזית. מה כבר דיברתן? הגענו למסקנה מאוד עצובה. איזו מסקנה? אוסקר הולך להפיל את כולנו, או את חלק מאיתנו, רק כדי להציל את עצמו. ראשית? על מה את מדברת? שנית? מדוע? שלישית? הכיצד? שחור? מי שחור? קפה. נס! ראשית, מה פתאום הוא הולך לבד איתו לאכסניה? שנית, אוסקר אוהב כמה להיות סביבו. שלישית, מה פתאום הוא לקח אותו אליו הביתה? אין כבר בתי מלון בעיר? יש בזה משהו. מה פתאום? אוסקר עושה מאמץ גדול בשביל שהביקורת תצליח. למה לחשוד בו? גם בזה יש משהו. סוניה, תחזיקי פעם אחת בדעה יותר מ5 דקות. היה לאוסקר ולמרשעת את כל הלילה לבשל אותו. לא תדעו מה עומד מאחורי כל החגיגות האלה. זאת השיטה של אוסקר, לזרוק את כל התינופת למטה. שכחתכם איך הוא פיטר את פוסטה? המבקר הזה הוא מומחה בחשיפת שחיתויות. אסור לנו לשבת פה בשקט ולתת לאוסקר למכור אותנו. אז מה אתן מציעות? לחשוב בהיגיון. אם המבקר מפיל את אוסקר, כולנו נופלים איתו. אבל אם אנחנו נפיל את אוסקר... לבגוד באוסקר! מה פתאום? וכאן זו הקומה האחרונה. כאן עובדים ללא הפסקה. בוקר טוב, מה אתם משלים לנו היום בבוקר? בוקר טוב, אוסקר, מה שלומך? טוב, תודה. ומה שלומך, אדוני? בסדר, בסדר, איך אתם? אני מקפיד שכולם יגיעו לכאן השכם בבוקר. אנחנו כבר הספקנו המון הבוקר. טוב, גם הגיע הזמן שאנחנו נתחיל לעבוד. בוא, אני מזמין אותך ללשכה שלי. בבקשה, בבקשה. יש לך כאן את כל הנוחיות. טלפון, פקס, מיני בר. כל מה שאתה צריך.
תרשה לי שיציגו לך את הדוחות של העירייה? שמת מיקרופון? שמתי אחד מתחת לטלפון. טוב מאוד. עוד ישלחו אותי לכלא בגללך. כל הספרים יהיו פתוחים בפניך. נביא לך את כל הדוחות. כי כאן אין לנו מה להסתיר. אני מסתובב בבניין. אם אתה צריך משהו, תקרא לי. יאללה, גבירותיי ורבותיי, לעבודה. לעבודה. שרשור, איך שאנחנו הסתבכנו? בטח שהסתבכנו. אתה הרי יועץ בין-משרדי, רב-תחומי, במשרד למשימות מיוחדות שליד ראש הממשלה. טוב שלא סיפרת להם שאתה מלך אנגליה. את אשמה. אני אשמה? כן, את הרי מכירה אותי, למה לא עצרת אותי? אני אמרתי לך שאתה מאבד את הברקסים. אז מה את רוצה שנעשה עכשיו, שנברח? כן. יאללה. טוב, מה אתה לוקח להם את הקלסרים? אני רוצה לראות. סליחה, אדוני? כן? כן, אני רציתי להתייעץ איתך באיזושהי סוגיה משפטית. את? סוניה לוינסקי, היועצת המשפטית של העירייה. אני יכולה לדבר איתך בארבע עיניים, מה לטאטא? נקי פה. לכי תעשי תה. אתה יכול רגע לשבת? אני רק אסגור את הדלת. שנייה. הכל סגור. אוקיי. תקשיב, אני יכולה לחסוך לך המון עבודה. יפה. כן, קורים דברים מאוד מוזרים אצלנו בעירייה. ראש העיר לפני כשנה יצא לארצות הברית כדי לדון בענייני העיר ערים תאומות. בפועל הוא יצא לעיר מהקריבים, לנופש, יחד עם אשתו, וזה לא הכל. אני יכולה למלא לך ספרים שלמים על ראש העיר ושיטות העבודה שלו. תזכירי לי מה התפקיד שלך? יועצת משפטית. ואיפה את היית בכל העסק הזה? ראש העיר כינס את כל המועצה וכפה עלינו לאשר את הנסיעה הרטרואקטיבית. אני התנגדתי. ודפקתי על השולחן. ואיימתי בהתפטרות. בעלי לא נתן לי. בעלך זה לא נימוק. אוי, אבל כספים זה לא המחלקה שלי. תקשיבי, אני מציע שנעביר את התיק למשטרה. משטרה? למה משטרה? צוקר הגזברית, היא חותמת על הצ'קים, חותמת ושותקת, ולמה לה לדבר? היא מקבלת 30,000 שקל משכורת רק כדי שהיא תשתוק. באמת? כן. ככה זה עובד פה? כן. עכשיו הבנתי. צוקר הגזברית מספר 1 בדרום. כן, טוב. שלום סוניה. שלום צוקר. תוכלי לתת לנו ליהנות מהאורח? בטח, כולו שלך. התשובות שלך לא מספקות, אני מצפה להבהרות, גברת לוינסקי. מה היא כבר רצתה ממך? האמת שלא לגמרי הבנתי. ומה רוצה הגברת הגזברית? אדוני, העיר מתנהלת בצורה קטסטרופלית. אין מכרזים, רק מקורבים, משרות פיקטיביות, 500 משרות ו700 מקבלי שכר. 200 משרות למי? תגידי לי את הגזברית. אני התנגדתי. ודפקת על השולחן, ואיימת בהתפטרות, ובעלך לא נתן לך. איך ידעת? מה יכולתי לעשות? הוא הכריח אותי לחתום. אני מאוד מקווה שהחקירה שלך תוביל למסקנה המתבקשת מאליה. שהיא? הדחה? של מי? ראש העיר? ומי יחליף אותו? אני? את? למה? מה רע לך בתור גזברית? 30,000 שקל משכורת, 25,000 שקל בונוס. סוניה כבר דיברה. אני לא מלכלכת. אני לא ארד לרמה שלה. אבל אני לא אספר לך לאן הבעל שלה נסע. לאן? לטורקיה. על חשבון מי? מי? העירייה כמובן, לעשות איזה ניתוח. איזה ניתוח?
הבנתי. טוב. והרב מישי, מילה לא תשמע ממני על האיש הקדוש הזה. 8 עמותות יש לו, ואת כולם מנהלים האחים שלו, שיהיו בריאים השוורצה האלה. הרבה ילדים, וכולם רוצים להתפרנס. עם הכסף שהאיש הזה קיבל, אפשר היה לבנות פה את בית המקדש. אבל הוא בנה לעצמו בית לתפארת 3 קומות. אבל אני לא אלכלך עליו, זה לא לרמה. אני מאוד מעריך את מה שאת לא מספרת לי על הרב מישי. אבל תגידי לי, גברת צוקר, בתור הגזברית, את חתומה על כל הצ'קים המרשיים. איך מסבירים את זה לממונים? לראש העיר יש חשבון סודי. 75,000 שקלים שהביאו לו האחים בולבוס על בניית הקניון ללא מכרז. יפה מאוד. מה יפה? זה קניית שלטון בכסף. נכון, את צודקת, סליחה, חמור מאוד, חמור ביותר. תגידי לי רגע, אם את היית אני, מה היית עושה? אני הייתי מורל החרמת הכסף לפקודת אוצר המדינה. באמת? כן. טוב, השאלה אם יש לי סמכות לעשות את זה. בתור אני אין לך, בתור אתה יש לי. אוקיי, אבל מה יוצא לי מזה? 75,000 שקלים לפקודת מי? תשאירי פתוח, המדינה זה אני. תודה רבה, שיהיה בהצלחה ראש העיר צוקר. היה תענוג לעשות איתך עסקים. סליחה, אדוני? כולו שלך. הרב מישי, שמעתי עליך גדולות ונצורות. אצלנו אומרים, אין אומרים שבחו של אדם בפניו. ואצלנו אומרים שכל מה שתאמר מרגע זה ואילך יכול לשמש כראיה נגדך. מה העניין שמיטה להר סיני? ומה העניין 3 ישיבות שלא בנית ל3 קומות שכן בנית? כל קומה כבודה במקומה. קומה ראשונה בית כנסת, קומה שנייה בית מדרש, ובקומה השלישית ישנים 10 אומללים מסכנים מנוזלים. זה לא מה שאני שמעתי. מי הכפיש? מי שפך את דמי? לך מתוש? מי זאת? הנואפת. את המורים היא בוחרת לפי מראה עיניים. רק בעיר הזאת יש לה 2-3 ממזרים. אדוני? לא עכשיו. עמלק! את התקציבים שהיא קיבלה למחשבים היא העבירה לקבוצות כדורגל שמחללות שבת! אוקיי, let's cut the bullshit, הרב מישי. איפה הישיבות? איפה העמותות? איפה 3 קומות? יש אישורים! יש קבלות על כל שקל! תקשיב, לפי הראיות החסויות שלפניי, אתה הולך לעשות מצווה גדולה. איזו מצווה? להשלים עניין לחברים שלך בכלא. בשביל זה באת לכאן! להרוס, לחבל במפעל התורני שהקמנו פה, ארוחות לילדים, הסעות, בבקשה, תקצץ, תהרוס! זאת אפליה על רקע עדתי! יפה מאוד הרב מישי, יפה מאוד. אותי שכנעת, חזק ואמץ. וזכור! כל המפעיל בן או בן האדם, דינו סקילה! שלום, שלום! שלום, שלום. השאלה, רק מה יגידו על זה בפרקליטות? לא בפרקליטות, אלה עוכרי ישראל. כן, אבל מה אני צריך את הכאב ראש הזה? אני אעביר את התיק אליהם, שהם יחקרו, שהם ישקלו, שאותם ישקלו, למה אני צריך? וחבל, כי איתי יכולת להסתדר. לא ירדתי לסוף דעתך. אולי אפשר להחזיר חלק מהכסף לקופת המדינה. דני! אני רק השליח. אלך והתייעץ במועצת חכמי העיר. בסדר גמור. עמלק! זבלה! לא תחצי ימייך! מה אתה מקלל? מה אתה מנבל את הפה, חתיכת אידיוט, פנאט, שחור? את מהחינוך.
שלום, נחמדוש, נעים מאוד, ראש מחלקת חינוך, תרבות, סל תרבות, נוער, ספורט. כן, הבנתי, זה מספיק. תגידי לי, גברת טוש, איך הקריטריונים שלך לבחירת סגל המורים? קידום מורים, זה לפי ותק. אוקיי, אבל המורים האלה, איך הם? לא הבנתי. אז יש בעיה בהבנת הנקרא. אני אסביר. המורים האלה, איך הם? אני בעצמי בוחרת כל מורה ומורה. או, ככה שמעתי. הרב מישי כבר דיבר, אני מבינה. אדוני, זאת הצעת דיבה ולשון הרע? אנשים משועממים, חם להם, יתושים, אז הם מפיצים שמועות מרושעות. בסדר, את לא צריכה להתרגש, גברת טוש. אני מבין, הכל בסדר. בסך הכל זה טבעי. גבר ואישה עובדים ביחד, הגיר נופל, מתכופפים להריב, אני יודעת לאן אדוני חותר. היה רק מקרה אחד עם מורה אחד. איש בעל כושר ארגון מעולה. אני מיניתי אותו להיות אחראי על חגיגות יום העצמאות. ומהזיקוקים נכנס להיריון. זאת חדירה לתחום הפרט. או, על החדירה אני רוצה לדבר. סליחה? יש לי בעל וילדים. יותר מדי ילדים ממה ששמעתי. עוד השמצות, אז זה כבר הגיע לאבסורד, אדוני. הם האשימו אותי באבהות של ילד אתיופי. תשמעי, גברת טוש, לפי מה שאני רואה, לא תהיה לי ברירה אלא להעמיד אותך לדין על פי סעיף 88 א' קטן. אדוני, אני מבקשת להתחשב במצבי הבריאותי, אני לא אעמוד בזה. מה, עוד ממזר? תשמעי. אל תבכי. אדוני. מי זה? אדוני. מי זה? מה את עושה פה? ציפי פוסטה, מנהלת מחלקת ביטחון של העירייה. מה את רוצה? אני החלטתי לוותר על זכות השתיקה. תשתקי. אני רוצה להיות עדת מדינה. עדת מדינה? עדת מדינה? לא את. אני דורשת עסקת טיעון. אדוני, אני יכולה בבקשה ללכת להתפנות? מה? לא הבנתי. אני יכולה ללכת לשירותים, בבקשה? כן, תלכי לשטוף פנים ותחשבי על מה שדיברנו. אני רוצה עסקת טיעון. מה המטען שבא עם הטיעון? אדוני! כן, הרב מישי, שלום. נו, מה קורה? נמצאים אצלי שאריות מקמחא דפסחא השתה. מה קמח, מה אני מאפייה? מכיוון שעניינו כבר קיבלו, מצווה היא לתרום את מה שנשאר לעמותות של נזקקים. מצוין. כי במקרה עומד לפניך ראש עמותת נמרוד פורפרה למתן בסתר. אם כך, אתכבד ואתרום חי שקלים לעמותה של כבודו. נו באמת, רבי, מחי אפשר לחיות? חי מאות! אדוני? לא עכשיו. אני עדיין צריך לחפש... לא עכשיו! צריך לחפש את הטלפון של הפרקליטות. חי אלפים! תשמע, לא באתי לידי סיפוק. לעולם אין אדם בא לידי סיפוק. תקשיב רבי, עוד פתגם אחד כזה ואני באמת מתעצבן. אני אלך לפקסס למועצת חכמי הדור, ומה שהם יגידו, הם יגידו. טוב, כדאי מאוד. נו, פורפרה, מה קורה? יאללה, אנחנו מתחפפים. מה מתחפפים? מה את אמרת שנשארים? לא? כל רגע את משנה את דעתך. לא, כן. אני חשבתי על מה שאמרת. רגע, אי אפשר לעבוד פה היום. קחי, לכי תשתי, זה כבר ממותק. תשתי תה, זה ממותק. כן, טוש, על מה חשבת? לא עכשיו, בוא'נה, מה קורה פה היום? אדוני? לא עכשיו! מה חשבת, טוש? על מה רצית... רגע, מה היה לרבי ביד? טוש, תראי להתפנות! אבל אני כבר התפניתי! תתפני שוב! רבי! בוא, מה הבאת איתך?
יגעתי ומצאתי! כן. שרשור, לכי להכין עוד תה. עוד פעם תה? כן. כמה אתם שותים פה? מ"ג אלפי שקלים לעמותה של כבודו. כמה זה מ"ג? בוכתה! או, אדוני בא שהחיינו לסיפוק? וקיימנו, כן, שהחיינו וקיימנו, רבי. מרגע זה, מצוין. שני מלאכי מרום יגוננו עליך מכל רע, כפי אמן שנאמר. ואמן, אמן ואמן. בבניין הארץ לנוחם, קדימה. אדוני, אני יכולה להיכנס עכשיו? כן, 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 בטח. בהמשך לשיחה שלנו הקודמת, רציתי לספר לך שמחר מתקיימת הגרלה אצלנו בעירייה של מגרשים, ואני יכולה, כיושבת ראש הוועדה להגרלות, אני יכולה לדאוג שתזכה ב5 דונם של קרקע חקלאית. מה אני אעשה עם 5 דונם קרקע חקלאית? אגדל קישואים? על הנייר. הוועדה המחוזית שבראשה אני עומדת, תפשיר לך את הקרקע לבנייה ואתה תבנה שם בית. אוקיי, הלאה. וממול הבית יסללו לך כביש רחב, 4 נתיבים, נתיבי השלום. אני לא מוכן לגור ליד אוטוסטרדה. יפנו אותך. אני לא מוכן להתפנות. אני כבר התפניתי! אני לא פנוי. תקשיב, זה הדבר היחיד שאני לא יכולה לעשות, זה לא תלוי בי, זה משרד התחבורה, חייבים לסלול את הכביש. אבל זו פגיעה ברמת החיים שלי. כמה מגיע לך? מה? פיצויים. על מה? על הבית. איזה בית? שבנית. על הנייר? על הצ'ק. בתוקף תפקידי, כיושבת ראש ועדה לשיפוי ופיצוי, אני פוסקת לך פיצויים על סך... תוסיפי 0. כל כך הרבה? את כל החיים השקעתי בבית הזה. תודה רבה. להתראות. נעים מאוד. הפסקת קפה ועוגה? לא, אני עסוק כרגע, אנחנו עובדים, בודקים, חוקרים. חבל, עוגות מעשה ידיי להתפאר. זה נראה מצוין, אבל אנחנו באמצע עבודה כרגע. אני משאירה אותך. אקסיוז מי? אני הכנתי את העוגות במו ידיי. כל תפארת צריכה להתווכח בין כל סליחה, אני עובד. סליחה? דוידוב וזה מורדוב. מורדוב ודוידוב. מה פתאום? כל הזמן את צריכה להתווכח. כל הזמן את מתווכחת, כל הזמן את צריכה להתווכח. איזה ויכוחים, כל הזמן. כן, מה אתם רוצות? אפשר בקשה אחת קטנה? בקשה קטנה. בקשה קטנה זה 10,000 שקל. מה? 10,000? אנחנו אין לנו. מה אין לכם? אני בטוח שיש לכם דברים, אני ראיתי פה. כמה יש לכם? 5 שקל. תביא. ואת? 10. נו, מה אתם עושות צחוק? אני לא מאמין לכם. אני ראיתי איך הדברים עובדים פה. את בטח מבטלת דוחות, את מעלימה עין. חס וחלילה! אצלנו אין מסופנים. חוק זה חוק, רפורט זה רפורט. אני אפילו לבעלי נתתי דוח. מה אתם בכלל רוצות? אם אתה מדבר ברדיו או בטלוויזיה, אז תגיד שיש פה אתי מורדוב גרה פה בעיר. אם אתה כותב בעיתון איזה שורה שאתי דוידוב גרה פה בדרום, שיכירו אותנו, שידעו שאנחנו פה. זה כל מה שאתם רוצות? זה הכל. טוב, אז אני לא צריך כסף על זה, אני אעשה את זה. אני אדווח. מורדוב ודוידוב. לא. אני דוידוב, היא מורדוב. טוב. אני דוידוב. מורדוב ודוידוב. אני אדווח. ביום בו הגעתי לזאת העיר, גיליתי מיד המצב לא מזהיר. שהיתי בנחת באכסניה, וכל האמת התגלתה תוך שנייה. אדוני המבקר, לא רוצים לך לשקר. העיר מתנהלת היום ונורא, צריך לקבל החלטות במהרה. ביום בפורפרה הגיע לעיר, אני כבר ידעתי המצב לא מזהיר. אני רק רציתי שיעוף במהרה, אחרת אותנו יכניס לצרה. אדוני המבקר, לא רוצים לך לשקר. העיר מתנהלת היום ונורא, צריך לקבל
שישב וזה הכיסא, כל מנהל נכנס ויוצא, זיהיתי מיד את הבלגן, מתכנן לברוח עם המזומן. אדוני איש חשוב, נכבד ויקר, אפשר שמילה עלינו תאמר, תעזור לי שתינו לצאת מאחור, אולי בזכותך נצא קצת לאור. אדוני המבקר, אדוני המבקר, רד מהעץ ביד ומהר. בוא ונצא, שלא נתאפס, אחרת לכלא אתה תיכנס. אדוני המבקר, אדוני המבקר, לא רוצים לך לשקר, העיר מתנהלת היום ונורא, צריך לקבל החלטות במהרה. איך שיצאנו מכל העניין, שילך לדרכו, אין לנו זמן, צריך את העיר להמשיך לנהל. האם יש סיכוי שמדובר בנוכל? אדוני המבקר, אדוני המבקר, לא רוצים לך לשקר, העיר מתנהלת היום ונורא, צריך לקבל החלטות במהרה. אדוני המבקר, אדוני המבקר, איי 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 איי. אדוני המבקר, אדוני המבקר, איי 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 איי. אדוני המבקר, אדוני המבקר, איי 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 איי. אדוני המבקר, אדוני המבקר, איי איי איי. אני מודה בהאשמות. עוד היום אני אגיש מכתב התפטרות לראש העיר. לא, מה, את השתגעת? בגלל כזה דבר להתפטר. אני התנהגתי בצורה מבישה. זה נכון. אבל תשמעי, כולנו בני אדם. למי מאיתנו אין חולשות? אצלך זה גברים, ואצלי זה כסף. לא הבנתי. הבנת. הבנתי. היה מעניין אותך, אדוני, להשתלב במערכת החינוך שלנו בתור אישה בהיריון? לא הבנתי. יש לי תקן פנוי למורה בהיריון בחופשה ללא תשלום. אתה יכול לקבל את התשלום. הבנתי. וכמה זה התשלום שלה ללא תשלום? זה 75,000 מגולם. מצוין. טוב, תארזי לי את המורה בהיריון עם המגולם עם הללא תשלום. יופי. שתהיה לנו לידה קלה. תודה. מה זה? הנה המיקרופון. הנה המיקרופון. הנה הקלטות. אני לא ראיתי כלום ולא שמעתי כלום. אני לא שייכת לשום דבר. מה זה? מי את? מה האוזניות האלה? האוזניות האלה? זה לא אני. זה אוסקר, הדוד שלי. הוא אמר לי לצוטט לכולם, גם לך. לצוטט? אני מודה. אני מודה לך. קחי את הדברים שלך מפה. אני אראה לו מה זה לצוטט. לצוטט לי. לצוטט. אין בעיה, מר פפרנו. אנחנו תכף נראה. אין בעיה. הלו? כן, שלום. אפשר לדבר עם העורך? כן. תודה. איך אתה מתרשם מעבודת העירייה, אדוני? שב. רק רגע, בבקשה. תקשיב, מר פפרנו. כן. העיר שלך מתנהלת בצורה מופתית.
נהדרת, מצוין. תודה רבה, תודה רבה. תרשה לי להזמין אותך בשם העירייה לארוחה בקאנטרי שלנו? נשמח. אני רק אסיים לכתוב את הדין וחשבון וניפגש שם. בעוד שעה, בקאנטרי. משהו כזה. להתראות. נו. הלו. שלום אדוני העורך. פרפרה, מה קורה? כן, תגיד, כמה שווה לך סיפור פנטסטי? משהו נהדר על איזה עיירה. תראו אותו, לא מתייחס אליי בכלל. הלו. היי. כן. גם אני פה. כן, מצוין. תוך שעה אצלך במייל. יאללה, להתראות. מה קורה, פרפרה? שרשור, תפסי את זה. מה זה? מה זה כל הכסף הזה? שרשור, זה בשבילך. לא מאמינה. בונה פרפרה? אתה גדול, אתה ענק, אתה מלך, יחיד בדורו. יאללה, בואי נתחפף. שרשור. איפה אתה הולך? מה עם הכסף שלי? הנה הכסף שלך! וואלה, שרשור פרפרה, איזה גבר אתה! שלי, תראה, שילם לי את הכסף, אני ארשיר! איזה כיף! איך שיחקנו אותה, היה נהדר, היה מוצלח. ידעתי שנצליח, כן. אוסקר! מה? אוסקר! קיבלת פקס! נו? פקס! אוסקר! נו! מחר, בשעה 10 בבוקר, יגיע פקיד בכיר במשרד מבקר המדינה! פעמיים ים ואגם אחד וקדחת גם שמש אחת עגולה עם אחד חכם מלא סגולה אל תגידי כן ואל תגידי לא יא מדברת עם מילים אלמוגים יפים ושלושה שחפים עפים מעל הגלים גם אם נחפש כשמר קטן ובים נפלו כל השנה בתוך יום סוער רק שנינו נשאר כי לאהבה אין מדינה מדינה קטנה מתחמקת מצרה את הכתובת
איזו מדינה מיוחדת במינה. ממשלה לוחצת, מדינה נלחצת, איזו מדינה, איזו מדינה. עתירה ישראל עתירה, ידעו איה לא אתה, ואיה אם תשאל מי לא יראה, מי לא יראה. עתירה ישראל עתירה, ידעו איה לא אתה, ואיה אם תשאל מי לא יראה, מי לא יראה. אנחנו נשארים בארץ, אנחנו נשארים, אנחנו נשארים בארץ, עד 120. נולדתי כאן, נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי, כאן גם אתה איתי בחד כל 1,000 ידידיי, ואחרי שנים 2000 בואי נעשה לנו חג, שלום, שלום, שלום על ישראל, דיברו דיברו שירי הלל, שלום, שלום על ישראל. דרך כל יומיים, שלום, שלום, שלום על ישראל, ישראל, ואהבה אשר ישראל, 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 עזרא ומגילה. ארץ, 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 ארץ כל עיניו, והשמש לה כדבש וחלב. ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, ונשב בה יהיה מה שיהיה. איזו מדינה, איזו מדינה, איזו מדינה מיוחדת במינה. ממשלה לוחצת, מדינה נלחצת, איזו מדינה, איזו מדינה. אבא, אמא, קצת יותר לאט. אבא, אמא, תחכו מעט. אין לאן לרוץ ואין לאן למהר, ארץ ישראל פה לעולם תישאר. איזו מדינה, איזו מדינה, איזו מדינה מיוחדת במינה. ממשלה לוחצת, מדינה נלחצת, איזו מדינה, איזו מדינה. אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. איזו מדינה. התיאטרון הקהילתי שוהם! אלה! עמוס! גילה! צחי! אורית! איריס! יואב! גילה! אורלי! איה! גדעון! אור! נורית! אני מבקש מכולם להישאר לשבת, תודה. לשבת, לשבת.